סע. גז קבוע הוא ננהל. לאט. גז קבוע, לאט הוא ננהל. סע טיפה רוורס. טיפה, גדי. טיפה רוורס עם הגה שמאלה. כן. תגיע, סע. עוד. זהו. סע קדימה אליי. ככה, עצור. כן, סע. גז קבוע הוא ננהל, סע, כן, יופי. סע, יופי, רגע, עצור, כן. למה? שכבר ישבור ימינה, למה? כן, לפה. מומנט, ימינה. שבור, עלית כבר, אתה למעלה. אתה עולה, תסתכל, גלגל פה. שבור כל להגיע ימינה. גבי, גדי. אתה כבר למעלה. גז קבוע, שמאלה. לא שמאלה. שמאלה אליי. ישר. זהו. תעלה. טיפה ימינה שלך, כן. לא ישר, לא ימינה, לא שמאלה, ישר. ישר עד העץ. בסדר, אתה בסדר. עוד לא. תעלה עוד למעלה ורק ימינה חמה. עד לעץ ואז שמאל ימינה. ושיפוע לאט. תמיר, זה סתם, מה אתה מהנדס? גז קבוע. את המנוע שלי. דלק לעולם.